בספר חובת הלבבות שכתב רחם קדמון רבנו בחיים ברבי יוסף אבן פקודה הדיין הספרדי וכהודפס עשרות עשרות פעמים, הוא דן בשער הבחינה איך האדם צריך להתבונן בבריאה ולראות שבורא יתברך הוא זה שברא את הבריאה, הוא זה שמקיים אותה ומפעיל אותה. בפרק ד' משער הבחינה מפרט רבנו בחיי שבע זוויות ראייה שונות שיכולים אנחנו להבחין בהשגחת הבורא. בפרק ה', בואו נדון עכשיו, הוא מתחיל. השאלה איזה משיבת סוגי החוכמה שנזכרו בפרק הקודם הוא הכי קל לנו להשיגו. רבנו בחיים מסביר הרבה מקומות שהאדם צריך להגיע לאמונה מתוך ידיעה. לאמונה מתוך התבוננות. כמו שאומר הפסוק, דע אלוקי אביך ועבדהו. אמונה שתיגזר מהשכל האנושי. אנו חייבים להתבונן, אומר רבנו בחיי, בבריאה שהקדוש ברוך הוא ברא, כשכל אחד משיבת סוגי החוכמה יכול ללמדנו זאת. בכל זאת, החוכמה שהכי קל לנו להשיג אותה, ושחוכמת השם ויכולתו גלויים בה ביותר, היא החוכמה הנראית במין האדם. הוא העולם הקטן. והוא הסיבה העיקרית לבריאת העולם. הביטוי הזה, העולם הקטן, מופיע בכמה וכמה מקורות. כך הרמב״ם במורה נבוכים, כך כאן חובת הלבבות, כך בזוהר הקדוש, להבדיל גם בחוכמת יוון. עולם. האדם הוא עולם קטן, כלומר הוא מרכיב את כל הבריאה, הוא מורכב מכל הבריאה, הוא פולש לכל הבריאה, הוא לומד מכל הבריאה. ונראה בהמשך שהעולם הזה מורכב הרבה הרבה יותר ממה שחושבים, והוא הסיבה העיקרית לבריאת העולם. בראשית ברא אלוקים, ברא את העולם כולו, עולם גדול ומורכב, שכמה שחוקרים לקצה הוא לא מגיעים. אבל בשביל מה? סוף מעשה במחשבה תחילה. האחרון לכל הבריאים הוא האדם, הוא נברא ביום השישי. והאחרון הוא תמיד התכלית. כשבונים בניין, מגיעים הרבה הרבה בעלי מקצוע. בתחילה מגיע מודד, אחר כך מגיע אדריכל, אחר כך מגיעים אנשים עם ציוד מכני, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. חודשים ולפעמים שנים בונים בניין. באותו זמן עברו הרבה הרבה אנשים. מאות ואלפים, אם זה בניין גדול. מי מגיע אחרון? הדייר. זה שזמין את הבניין. הוא נראה אז רק. סוף מעשה מחשבה תחילה. האדם נברא אחרון למעשה בראשית, ביום השישי. אבל הוא התכלית שבשבילו נברא העולם. הוא התכלית שבשבילו נברא העולם. כל העולם נברא בשביל האדם. וחייבים אנו לעיין בהתחלת יצירת האדם, וכיצד הוא נולד, ואיך חוברו יחד חומריו הגשמיים וכוחותיו הרוחניים, וכיצד הורכבו איבריו,
ואיזה תועלת יש לו מכל איבר ואיבר, ואיזה צורך גרם לכך שיעשה באותה דמות שנעשה בה. ואחר כך נעיין בדברים המביאים לו תועלת, ובכל מידה ממידותיו, ובכוחות נפשו, ואור שכלו, ובדברים הקבועים בטבעו, ובדברים הנמצאים בו רק בדרך הרעי. יש דברים שהם חלק מהטבע של האדם, אינסטינקטים. לא ניתנים לשינוי. יש דברים שהם רק בצורה זמנית. בין אם זה בצורה רצונית, ובין אם בצורה כפויה. אבל זה לא תמיד. ובתאוותיו. יש לאדם תאוות. ותאוות שונות. למה ניתנו בו? למה ניתנו בו אותם תאוות? מה הן משרתות? ובמטרה שלמענה נברא. ואחר שנאסוף את כל הפרטים, נשאל את השאלה, אבל בשביל מה נברא האדם? אז נבין את כל הקומפלקס, את כל המורכבות. בשביל מה נברא האדם? וכאשר נשיג את כל הפרטים שהזכרנו מהאדם, יתבהר לנו הרבה מסוד העולם, מפני שהאדם דומה אליו. אתם שומעים מה הוא כאן מסביר? כמה שנבין יותר את הגוף של האדם, את הנשמה שלו, את המציאות, את התפקוד, נבין הרבה דברים בעולם. מפני שהאדם דומה אליו. אמנם, דרך אגב רק, כמעט כל תורת הגשרים שאתם רואים היום, נוסעים בכבישים, רכבות, גשרים קצרים וארוכים, את רוב העקרונות של הגשרים למד האדם ממבנה העצמות. אם אתם רואים את הקשתות, שלמדו מבנה העצם של האדם, שנבנתה בצורה כזאת כדי לסבול עומסים. ולכן היא לא בקווים ישרים, היא בצורה אליפסית. וכך גם העצמות שבתוך היד. והרבה הרבה עקרונות שאנחנו מיישמים היום בטכנולוגיות שונות, למדו מגוף האדם. מן המוח, מן העין, מיתר פעולות. הוא כבר אמר אחד החכמים שעיקר הפילוסופיה היא שיכיר האדם את עצמו. כלומר שידע את מה שהזכרנו מתוכן האדם, כדי שיכיר את הבורא יתברך מחומת השם הנראית בעצמו. כמו שכתוב באיוב פרק י"ט, מבשרי אחזה אלוקה. איך האדם מכיר את יסודות האמונה, את מציאות הבורא, את הנהגת הבורא? אומר איוב, אם אני מתבונן בעצמי, בתוך עצמי, בתוך העולם שלי, אני מבין שרק הקדוש ברוך הוא יכול להנהיג אותי. כלומר, איוב נותן לנו כאן מפתח לאמונה. ודאי שאלו אתכם הרבה אנשים, יש אלוקים? ראיתם אותו? איפה הוא? אתה יכול להוכיח לי, אתה יכול להראות לי. אדם רוצה לראות. אומר איוב, כן, אני רואה. מבשרי זה אלוקיי. אומר החזון איש בספרו הקטן והחשוב, אמונה וביטחון, שמתבונן האדם ולו בעבר אחד, קטן שלו, מיד תוחז אותו ההתפעלות. ותפעם בו האמונה, זה שומר הפסוק, בצריך זה אלוקיי. דיינו ההבנה בתוך האדם, וככל שהמדע יחדור יותר, ויראה יותר, לא חס ושלום כמו שחושבים אנשים, שהמדע מהווה סתירה לאמונה. שהידיעה מהווה בעיה לאמונה. לא ולא.
ואנחנו נראה בעליל, נראה בעליל. ככל שהמדע חודר יותר, האמונה גדלה יותר. בלתי אפשרי אחרת. מכיוון שכן אומר חובת הלבבות, עלינו להזכיר מכל פרטי האדם הנעל מעט מזהיר מכל פרט. כדי לעורר את המתעצל, לזכור את אשר הוא חייב לזכור תמיד. ומתוך כך הוא יבוא לחקור גם בדברים שלא הזכרתי. אני נותן רק דוגמה, נותן מבוא, נותן פתח. ישמע חכם ויוסיף לקח. אז האדם יתחיל לחקור יותר ויותר. וכך אומר תהילים, עודך על כי נוראות נפלאתי, נפלאים מעשיך, ונפשי יודעת מאוד. לא נכחד עצמי ממכה אשר עושיתי בסתר. רוקמתי בתחתיות ארץ, גולמי ראו עיניך, ועל ספריך כולם יכתבו. ימים יוצרו ולא אחד מהם. לכן אומר דוד המלך, כשאני מתבונן בעצמי, איך נוצרתי, איפה נוצרתי, בתוך רחם, בסתר הוקמתי, אני חייב להודות, נוראות נפלאתי, נפלאים מעשיך. בחובת הלבבות יציג לנו כמה וכמה דברים שמקדמים את האדם לקראת אותה מטרה. ואנחנו נראה ונתבונן דברים חדשים. הספר הזה נכתב כבר לפני הרבה הרבה מאות שנים. הרבה הרבה מאות שנים. ומה שהשיג המדע בחמישים שנה האחרונות, זה אולי פי מאה מה שידוע בכל ההיסטוריה. והדברים הלכו ונחשפו לעומק. בואו נתבונן, מה הוא אומר? איך האדם נוצר? האדם נוצר ממשהו, מנקודה, מיטה אחד. ראשית מה שמוטל אליך הוא שתעלה על מחשבתך את תחילת השתלשלות האדם ואת ראשות הווייתו, ואז תראה כי חסד אלוקים הפך אותו למציאות, אחרי שהיה עין ואפס. שבתחילה לא הייתה לו רק צורת ארבעת היסודות. אומר התנא פרקי אבות, תתבונן מים באת. עקביה בן מהללאל אומר, בתחילת פרק שלישי פרקי אבות, דע מים באת. מטיפס רוחה. נקודה מיקרוסקופית, ממש ממש מיקרוסקופית, שלא ניתנת לראייה בעין. זה הכל הכל מה שהיית. אחר כך הפך מצורה זו לצורת צומח. הבוש צומח. צומח זאת הגדרה לדבר שמשכפל את עצמו. מאחד לשניים, זה צומח. וכן האדם הוא תא אחד בתחילה. התא, כמו שאתם שומעים, כולל ארבע יסודות, ואנחנו נסביר בהמשך מה זה. ארבע יסודות. תא אחד. ואז התרחש התהליך הראשון של שכפול. מרגע שטעם שכפל את עצמו, פירושו החיים מתחילים. אבל זוהי הגדרה של צומח, לא של חי. כל צמח משכפל את עצמו. אתה היית בהתחלה דומם. מה זה דומם? כימיקלים. כימיקלים. כל גוף האדם היה בהתחלה כימיקלים. דומם. מים באת. ואז יום אחד הגעת לאיזו סיטואציה של שכפול עצמי. נהיית צומח. אף אחד לא יודע על זה. האישה גם כן לא יודעת. האיש גם כן לא יודע, אף אחד לא יודע. באותו זמן שהאיש שם
מתחיל שכפול של ייצור חדש. אין יודע. רק בורא עולם יודע. שאישה נודע לה שהיא בהיריון, זה כבר אחרי כמה זמן. כלומר, שימו לב, זאת לא מודעות. זה לא שבאדם, הוא עכשיו, הוא יולד, הוא מחליט, הוא נותן אוכל לעובר, לא. אין אף אחד שיודע את זה. זה הקדוש ברוך הוא עכשיו החליט. ואתה היית אלמוני, אומר לו חובת הלבות. ויכול האדם לחשוב גם שזה מקרי. אתה כבר שזה לא מקרי. ופתאום מיטה אחד נהיה את השניים. איך זה? עוד מעט נראה. ואחר כך עבר האדם מצורת הצומח לצורת המזון. וממנה עבר לצורת הזרע ואדם, ממנה עבר לצורת בריאה חיה, אחר כך פשט צורה, קיבל צורת אדם, חי, מדבר, ממשיך לעבור שינויים, גלגולים, מקרים שונים, שינויי מקום, תמידיים, צמודים, יפה זה לזה, וחשוב נכון, בהתאם לתולדת האדם. הוא לא בא כמוצר מוגמר. אם יתבונן האדם על כל שלב מן השלבים, כמה שהוא יבין אותם יותר, הפלא יגדל יותר. והוא יבין וידע גם שרק ההשגחה העליונה כיוונה אותו לאיפה שהוא נמצא. לא ברמה כללית, אלא נקודתית שכל שנייה ועל פי שנייה. של כל מילימטר ומיליונית המילימטר. אנחנו נראה בדיוק את המספרים האלה. של פחות ממיליונית המילימטר. פחות. שאם דבר אחד ברמה של מיליונית המילימטר ופחות מזה, לא היה במקום, זה אסון. אסון לכל האדם. מיקרוביולוגיה. קודות קטנטנות. וכאשר תתבונן בזה ותראה מכל הדברים הללו טובו, כוחמתו ויכולתו יתברך, אבן וחשוב בחיבור הנראה לעין של יסודותיו העיקריים, כלומר נפשו וגופו. ותראה כיצד גוף האדם מורכב מארבעה יסודות מנוגדים בטבעם אחד לשני. ומתכונות שאינן דומות זו לזו, שחיבר אותם הבורא יתברך בגבורתו וקשר אותם בחוכמתו. ומהם מורכב גוף יציב, שממראה הוא נדמה שהוא מאות אחת, אבל פי כן יש בו תכונות שונות זו מזו. כן, מי זה האדם? מי זה האדם? ישות מוזרה. יש בעולם שתי צורות, שתי ישויות. אחת ישות רוחנית, מלאכים, אופנים, שרפים. השנייה גשמית. דומם, צומח, חי, עופות, חיות, שתי ישויות שונות. ויש אך ורק ישות אחת שמגלמת את שניהם ביחד. זה מסביר הרמה בשולחן ערוך, רופא כל בשר ומפליא לעשות, פלא הפלאים. זה אומר רבינו בחי. אף על פי כן יש בו תכונות שונות זו מזו, חיבר הבורא אל הגוף דבר רוחני שהוא בלתי נראה ובלתי מורגש לחושים. ודבר רוחני זה היא נשמת האדם, שהשם קשר אותה אל הגוף על ידי דברים מוצאים בין שניהם. והם רוח החיים, החום הטבעי, אדם, עברידים, עצבים, ארוכים. כן נראה ונתבונה איך הדבר כוזר, איך הדבר הזה מתרחש. כן, האדם הוא תא. הוא היה תא אחד בהתחלה. הגוף שלנו מורכב מעשרות מיליארד תאים. תא זאת יחידה, יחידה קטנטנה, שלא נראית בעיניים, רק עם מיקרוסקופים גדולים. כדמיותו תא אחד שנוצר האדם, שהוא תא מאוד מוזר, מאוד משונה, שהוא חציו מן האמא וחציו מן האבא.
מחצי וחצי נוצר תא חדש, שהוא האדם. תיאורטית, יכל האדם לבצע רק מאבא או רק מאמא. לזה קוראים היום שיבוט. אולי שמעתם על הכבשה דולי. שיבוט פירושו יצירה מתוך מקור אחד. זה נושא אחר. הרבה הרבה יצורים, בייחוד חיידקים, הם נוצרים בצורה כזאת. אחד הופך לשניים, שניים לארבע, וכל אחד משכפל את עצמו. תיאורטית גם האדם יכל להיות כך. אבל לא כך ראתה חוכמתו התברך. אם כן, האדם נוצר חצי וחצי. מהחצי וחצי נוצר תא חדש. יש בכל ייצור את תכונות היסוד שלו. בתוך אותו תא. אנחנו קוראים לזה היום כרומוזומים. כרומוזומים הם חוטים כאלה דקיקים. דקיקים מאוד מאוד. שבקושי רואים אותם במיקרוסקופ. שהם מבטאים את הישות. את הישות של אותו יצור. כל יצור שהוא. בין אם זה צומח, בין אם זה חי, בין אם זה חיידק, בין אם זה לוויתן, בין אם זה אדם. לכל יצור מספר אחר של כרומוזומים, מספר אחר של גנים. לאדם 46 חוטים כאלה קצרצרים, הם נראים קצרצרים. אם נחבר אותם אחד לאחד, הם יהיו די ארוכים. 46. באותו תא חדש, הגיעו 23 מן האם, ו-23 מן האב. נוצר תא חדש. אדם חדש. מה קורה עלה? כן, תהליך השכפול מתחיל כמו שדיברנו, שכרגע החוטים האלה, הכרומוזומים האלה, הם פתאום משכפלים את עצמם. פתאום. כל אחד נחתך כרגע לשניים. פירוש, יש לנו איזשהו כוח שמותח כל חוט, מותח אותו עד שהוא נחצה. ואנחנו רואים בתא, בתא הקטנטן, שני חוטים כרגע זהים. שני חוטים זהים ממש. ומכל ה-46 יש כרגע כפולים. כפולים. 46 כפול 2. עד שכל התא נקרא, הוא יוצר לעצמו מחיצה חדשה, ויש לפנינו שני תאים מקום אחד. ומהשניים יהיה 4, ומהארבע יהיה 8. וכולם צמודים זה לזה. נו, תגידו לי בבקשה רבותיי. איך אפשר לעשות דבר כזה? איך? זה אומר רבי נבוכי, תסתכל. נוראות נפלאתי, אומר דוד המלך. איך החוט הזה פתאום מחליט, מחליט אני קורא לזה, מחליט, להתחלק לשניים. איך? אילו ידע האדם לעשות את זה, היה כל דולר בכיס שלו מתחלק לשניים, ושניים לשניים, וכולם היו עשירים. אם כל דולר היה יכול לעשות מעצמו שניים, אתם יודעים, כל העולם היו מיליארדרים. כן? נו, למה לא? אין דבר כזה בעולם. של האדם. אף מכונית לא יודעת, נקרא לזה בשפה, להוליד מכונית אחרת. תכפל את עצמה. וכאן התהליך הזה מתחיל, והוא מדויק. מדויק עד מאוד. היום, אנחנו יודעים, מבחינה מדעית, שבאופן תקין הסיכוי לתחילת הריון שהכל בסדר הוא 30%.
אם אנחנו מכניסים לתוך מחשב את כל החישובים הסטטיסטיים של אלפי תהליכי המיקרו שקשורים בתהליך הביולוגי, הסיכויים הם עוד הרבה הרבה יותר נמוכים. סטטיסטיקה לחוד וסטטיסטיקה אמת, ולמרות זאת אנחנו קיימים. סטטיסטיקאי, איש מדע מפורסם, יצא חשבון ברמה הסטטיסטית, שהכניס את כל השקלולים למחשב. מה הסיכויים שיווצר, שיוולד, ואדם תקין, בריא, שלם? התשובה הסטטיסטית הייתה אחת למיליון. וברוך השם רוב האנשים שלמים. רוב, רוב, רוב. סטטיסטיקה לחוד. מה זה אומר? פשוט מאוד. סטטיסטיקה היא חשבון של תורת המקריות. וזה בדיוק בא לראות שזה לא מקרי. זה מראה בדיוק שיש דבר מכוון. מה זה סטטיסטיקה? מה הסיכוי שדבר יקרה? יקרה מלשון מקרה. וזה נכון. אילו אמנם הדברים היו צריכים להתפתח בצורה אקראית, זה נכון, אחד למיליון. נו, ולמה זה לא אחד למיליון? כי זה לא מקרה. כי הכל מתנהג בצורה מכוונת ומדויקת. ובכן, האדם הוא מכונה מאוד מאוד מורכבת, משוכללת, מדהימה, שכנראה לעולם, תכף אני אקריא לכם, אחד בגדולי הפרופסורים חתם פרס ישראל, אומר, לא נדע את סוף המכונה. והיא כמו כל העולם של הצמחים והחיות, פועל ומפעיל את עצמו. הוא מייצר את עצמו. אז איך זה? איפה זה נמצא? למה לאחד יש עיניים חומות ולשני כחולות? אחד גבוה ואחד נמוך? איפה זה נמצא? תשובה. באותם 46 כרומוזומים, שיש בהם יותר מ-100,000 גנים, זה מילה חדשה. הגן הוא איזושהי נקודה על אותו חוט שקראנו לו כרומוזום. זה האדם. ועכשיו בינונה הזאת, בכל תא, תא קטנטן כזה, יש אדם שלם. כל תא כזה, כל תא, כאן מעשרות המיליארדים של התאים שיש באדם, יכול להיות כל תא, גם עין, גם עצם, וגם לשון, וגם אף. כלומר הוא רב תכליתי. אלא משום סיבה שהיא, שטרם ברורה דיה, אותו תא במקום אחד, הוא פתאום נהיה צבע כחול או צבע חום בעין, ואותו תא במקום אחר נהיה סחוס, באוזן למשל, ובמקום אחר הוא נהיה אור, אותו תא, ובמקום אחר הוא נהיה עצב. כלומר, יש לו הרבה כובעים. בכל מקום הוא מתחפש לדמות שונה. ולא זו בלבד, הוא מייצר דמותות בצלמו כדמותו. והתא של האור משכפל את עצמו כל החיים ויוצר תאים חדשים. הוא מת. לכל תא יש תוחלת חיים אחרת. יש תא חי למשל, בואו ניקח כדוריות דם אדומות חיות 120 יום. נהרסו. אם כן, אותו תא אור יש לו תוחלת חיים. אבל לפני שהוא מת, הוא יוצר לו מחליף. כל תא יש לו בן, בן שלו, מחליף שלו, זהה שלו, שמלא את מקומו. איך זה? כל הזמן נצרים, כל הזמן.
עשרות מיליוני תאים חדשים בגוף האדם. להחליף את הקיימים. להחליף את הקיימים. איך הם יודעים לעשות את זה? לכל תא, כמו שאמרתי לכם, יש עכשיו כרונומטר, מד זמן אחר. אחרי כמה זמן עליו למות, ועליו למנות יורש ומחליף לפני שהוא מת. אם קורה כשל, זה סכנה לאדם, זאת מחלה מאוד קשה. אחד הכשלים נקרא סרטן. אבל נחזור אל אחור. כי מן האדם הזה, אני ואתה, נוצרנו אותה יחידה קטנה של תא. זה מה שמרתנה. הסתכל מה אם באת. הולך האדם וחושב את עצמו למי יודע מה. מטיפה שרוחה. טיפ טיפה. למה שהיית. אז רגע, אתה עצית את עצמך? הייתה לך שליטה על זה? אפילו אבא שלך לא יכל לעזור לך. אפילו אמא שלך לא ידע בכלל. זה שמר דוד המלך. אני מודה לך אלוקים. אני מודה לך אלוקים. על שמאותו רגע, מסתורי, שמרת עליי. אם יהיה כשל באחד הגנים, לא אחד הכרומוזומים, אוי ואבוי לבן אדם. זה מה שרואים מומים מולדים. יכול אחד להיוולד עיוור, ואחד יכול להיוולד חרש, ועוד דברים עוד יותר גרועים משני אלה. כמה שזה גרוע וקשה. והכל מאיפה? אם יפתח אחד מהם, הוא יסתם אחד מהם. כשאנחנו אומרים אשר יצר, מתכוונים יפתח, הפה, העיניים, הנקבים. לא. יפתח או יסתם אחד מהם באותה רמה גנטית. לאחר אותו קיבוץ קטן של אותם תאים שאמרתי לכם, יש לי רגע הפסקה. ואז מתחילים פתאום לבצר תאים מסוג חדש. אותם תאים ראשונים, כמו שאמרתי, משכפול, א' שווה לב' שווה לג' שווה ד'. ופתאום מתחילים לפי התאים אחרים. קוראים לזה התמיינות. איך זה? למה זה? מתי זה? ובכן רבותיי, אתה, כך מסבירים היום, לא יודע לקרוא את כל החומר. מתוך אותם, בואו נאמר, 100,000 גנים, הוא יודע לקרוא רק את התאים, את אותם גנים של לב, לכן הוא חלק מהלב, וגם בלב סוגים שונים של תאים. והאחד יודע לקרוא רק את התאים של עצם. אבל למה לא יודע לקרוא את השאר? נחסמות הדרכים. קורה איזה שינוי בפנים, שאתה לא יודע לקרוא דברים אחרים, הוא יודע רק פתאום לשחק את זה ככה. תא שריר, לא מכיר לגמרי מה זה תא שומן. זה כאילו נשכח, נמחק. איך נקרא לזה בשפה המודרנית? נחסמו לו הדרכים. כמו שאתה יכול במאגר מידע, ברמת סיווג מסוימת, לחסום גישה לחלק מהתקליטור. רק במאגר המידע. הוא לא יודע את זה. מערכת העצבים המרכזית היא ההתחלה. היא הדבר הראשון שנוצר. פרימיטיבית. והיא נוצרת כ-14 יום לאחר ההפריה. כלי הדם מסביב לעובר מתחיל לבצר ביום ה-15, ובעובר עצמו ביום ה-17. ביום ה-20 נמצא כבר במערכת לב פרימיטיבי, לב שדוחף את הדם, מנקודה, משאבה קטנטנה. ביום ה-41 העובר מתחיל לקבל בצורה של ייצור אנושי. מתחילים לפי הסימנים של המין, אם זה זכר או נקבה, מתחילים להופיע גלי המוח ביום 41.
זה שומר את המשנה מסכת נידה. חלכת זל ידעו זאת אלפי שנים, לפני שהמדע הגיע לזה. וכאן פלא אחר פלא, שמספיק אחד מהם שלא יעבוד, אחד הכוחות שיש בגוף של בן אדם, רבותיי, זאת מערכת חיסון. מערכת חיסון זאת מערכת של שוטרים, של חיילים, שלוחמת בפולשים. כל לכלוך שיכנס לאדם, לפה, לאף, לאוזן, לקיבה, לדם, לגוף, ישר. הכדוריות הלבנות יוצאות למלחמה. דואגות לסילוק הפולשים הזרים. קודם כל המערכת מזהה אותו, בדיוק כמו גדר המערכת, שמישהו חודר, איזה מסתנן, איזה מחבל, גדר המערכת, ישר יש התראה הכללית, מזניקים כוחות לשטח, מאתרים את הפולש, תוקפים אותו, הורגים אותו, נקים את השטח. כך גם כאן. המערכת נמצאת כל הזמן בכוננות. אתם יודעים מה זה מחלה? כשל של המערכת. בדיוק כמו בשפה של ימינו, חוליית מחבלים הצליחה לחתוך את גדר המערכת ולהסתנן פנימה ולעשות פיגוע. יתרו אותה מאוחר מדי. זאת מחלה. אחת הבעיות בריפוי בני אדם, בכירורגיה המתקדמת שנקראת השתלה, השתלה של איברים, שכל גוף דוחה גוף זר. זה חלק מאותה מערכת. לכן יש לנו בעיה בהשתלת כליות או כל איבר אחר, אפילו אור. אור של בן אדם זר אי אפשר להשתיל, הגוף דוחה אותו. דוחה אותו, הוא מזהה אותו כפולש. כמה שזה יותר קרוב, הוא פחות תוקף. לכן האידיאלי, שלא יצטרכו את זה, זה להשתיל כליה של קרוב משפחה. של בן, של אבא. אבל גם אז זה זער. אחוזים פחות. גם אז האדם צריך לקחת תרופות כל החיים. תרופות שבולמות את מערכת התחייה. וכאן קורה דבר מדהים. על פי הכלל הזה, האישה הייתה צריכה להעיף את העובר החוצה ביום הראשון או השני. לפחות בחודש הראשון. הוא גוף זר. כלומר, מערכת החיסונית של האישה הייתה צריכה להעיף אותו החוצה. למה היא לא עושה את זה? לא יודעים עד היום. העובר משדר איזה כוח, אם נשתמש שוב בשפה של ימינו, כמו היום. אחד הדברים במערכת הצבאית, אנחנו רוצים לספק למטוסים אמצעי לשיבוש הרדאר. הדבר הראשון שהרדאר עושה לחשוף מטוסים. יש היום אמצעים אלקטרונים שהמטוס מבלבל את הרדאר והרדאר לא יודע שהוא פלש. זה דבר כאן. העובר מבלבל את המערכת החיסונית ולא זו בלבד, האמא משתפת איתו פעולה. נותנת לו את האוויר, נותנת לו את הדם, נותנת לו אוכל את הכל. איפה שזה משובש, ויש נשים, וזה חלק ממחלה, אז היא מפילה אותו. יש לה אישה הפלה או בשבוע הראשון, או בחודש הראשון, או מקסימום בחודש השני. מה זאת הפלה הזאת? פשוט תגובה טבעית. זה שהאישה מפילה, זה לא פלא. שהיא לא מפילה, זה פלא. זה שהגוף דוחה את העובר, זה לא פלא, הוא בנוי ככה. הוא בנוי ככה. להעיף כל פולה זר. אתם יודעים מה? אחרי שהתינוק נולד, אם תיקחו חלק מהגוף של התינוק, חתיכת אור או בשר, תשימו אצל האישה, הוא יעיף אותו החוצה. הגוף של האישה יעיף אותו החוצה.
הוא כבר לא מזהה שזה הפרטנר שלו של פעם. תשעת חודשי החסד נגמרו. הכנסת אורחים נגמרה. עכשיו, הבן שלה, העובר שלה, הוא נקרא אורח לא רצוי. התעיף אותו. מה קורה תשעה חודשים? אלה הבריאה. פלא הגדול ביותר, שהגוף לא דוחה את העובר. יש איזו השבטה סלקטיבית, שהגוף של האישה ממשיך להילחם בחיידקים, בווירוסים, אבל בעובר הזה לא. שהעובר נמצא בבטן אמו, מאיפה יש לו אוויר? אין לו. הרמב״ם במורה נבוכים, שהוא רוצה לתאר לנו את פילי הבריאה, עד כמה דברים לא הגיוניים והתרגלנו להם, הוא נותן משל. משל לילד ששאל את אמא שלו, אמא, מאיפה באתי? ואומרת לו, אתה היית בבטן שלי, מכאן באת. אולי, בבטן שלך, כמה זמן הייתי שם? אומרת לו, תשעה חודשים. ומי הביא לי שם אוכל לתוך הבטן? מה אכלתי? אמרת לו, לא אכלת. אמרת לו, מה, רגע, סליחה. תשעה חודשים אני הייתי בתענית. צומות. שגופים, מה? לא אכלת. טוב, נו, הלאה. ומאיפה עלי אוויר? את אין לך חלונות בבטן. מאיפה הייתי נשם? אמרת לו, לא נשמת. ואיך אני יכול לא לנשם? אני לא אוכל יום יומיים, כבר אני הולך לגבוע מרעב. אם אני לא נושם דקה, כבר אני מתלף, שתי דקות, אוהו, מת. ואת רוצה לספר לי תשעה חודשים, אני לא נשמתי? לא, נראה לי מוזר כל הסיפור שלך. ותגידי לי, איך אני הייתי שם, יושב, שוכב, מטייל, סגור, מה אני כאן? אומרת לי, לא, אתה היית עם הראש למטה. עומד עם הראש לבטח. אבל הילד, תראי, לפעמים עושים בהתעמלות עמידת ראש גם כן. אבל אחרי שתי דקות כבר אני מרגיש שהראש שלי מתפוצץ, הראש שלי אדום כמו עגבנייה. כל אדם ירד לי בראש ואני מרגיש שאני הולך לתלף. אז את רוצה להגיד לי שאני הייתי כמה חודשים עומד עם הראש למטה ולא אוכל ולא שותה ולא נשם. זה סיפור לא אמין. תגידי את האמת סוף סוף מאיפה אני באתי. זה סיפור פוברק. אימפוסיבל. אוכלה. נו? הוא לא צודק, בטח צודק. זהו זה. כן, רבותיי, הוא בא בבטן, הוא לא נושם. מאיפה שלו חמצן? מהאימא. הוא לא אוכל. מאיפה שלו אוכל? מהאימא. וחוץ מזה, יש לו מערכת כלי דם שונה ומשונה. אצלנו, האוויר נכנס לריאות, ועוד נראה בעזרת השם, איך בריאות האוויר מתחבר לדם, איך הוא מגיע לכל הגוף, זה לא עובר, זה לא ככה. יש אצלו כביש עוקף. כביש עוקף ריאות. כי הדם לא צריך לעבור את הריאות. כי בריאות אין חמצן, מה הוא צריך להיכנס שם? והדם נכנס בתוך הלב, כי הוא צריך משאבה, לב הוא צריך. אדם לא צריך את הריאות של העובר, למה אין לו חמצן, אבל הוא צריך את הלב של העובר, כי העובר דוחף אותו במערכת הזאת. צריך מנוע, צריך משאבה. נשים בכביש בין עירוני שהיום כאלה קירות באמצע. שלא יעברו מנתיב לנתיב, תאונות. קרה גם בלב. יש קיר באמצע. שתי נתיבים, דו סטרי, אחד דם עם חמצן, אחד דם בלי חמצן. אפילו הקצב קצת שונה. אחד קצת יותר קר, אחד קצת יותר בהיר. של העובר זה לא קיים. יש לו חור באמצע הלב. אדם ביחד הולך.
זה החור שנועד כדי לעקוף את הריאות. ואמרו חז"ל, תראו חז"ל הקדושים ידעו את זה כבר. אמר רבי שמלאי, כיוון שיצא לאוויר העולם נפתח הסתום ונסתם הפתוח, שאלמלא כן לא יכול היה לחיות אפילו שעה אחת. שמערכת תקינה מיד שהוא נולד, מנתקים את חבל הטבור. זה הכבל הראשי. חבל הטבור זה הכבל הראשי שהעובר מחבל מאמא שלו. העובר מתחבר בפנים, חבל הטבור, מתי שהוא נוצר, וזה המקום שהוא מקבל את הכל. האוכל, מים, הכל. זה מנתקים. ומיד שהוא יוצא מתחילה לעבוד הנשמה, הנשימה. קבל חמצן בחוץ. ותכף נראה איך זה. ותכף נראה את הפלא שבזה. תוך זמן קצר נסתם כביש עוקב ריאות. פתאום אתם שומעים, מחיצה נסתמת. לא צריכים להביא כירורג, ומי שזה לא נסתם אצלו, אוי ואבוי לו. ברוב הפעמים הוא היה מת. היום הרפואה המודרנית חייבת לעשות לו ניתוח וסתימה, אוי ואבוי לבן אדם שכבר רק נולד כבר צריך ניתוחים. אבל כמו שאתם רואים, כמעט, כמעט, כמעט כל הבני אדם לבד נסתם אחור, נו. זה מובן? זה יכול להיות מקרה? יכול להיות דבר כזה מקרה? איך זה בדיוק אז? כי זה יכול להיות בדיוק באותו רגע. איך קורית אותה נשימה? אני אראה לכם. דוקטור לפר, שניהל את מחלקת ריאות בבית חולים עין כרם, שנים, שנים, 25 שנה. מחלקת ריאות. מומחה גדול מאוד. הוא מסביר דבר מדהים. התינוק, כדי שיוכל להיוולד, כדי שיוכל להיוולד. אחד מפעילי הבריאה, הוא כותב, הוא אדם שומר מצוות. המבנה המולקולרי של תאי אדם האדומים העובריים מאפשר להם לקשור חמצן בצורה אדוקה יותר מן המקובל בתאים של תא בוגר. כלומר, איך מגיע אדם אל כל הגוף וכל תא ותא על ידי כדורות הדם האדומות? על ידי ההמוגלובין. כדוריות הדם של העובר יותר חזקות משל האמא. הן מהדקות יותר את החמצן. יותר מזה, אם יש לו בעיות, העובר יכול להגדיל את הייצור של תאי הדם האדומים, להקטין את זרימת הדם לקצות הגוף, לאיברים פחות חשובים, להגדיל את כמות הדם הזורם למוח וללב. הוא עוד לא נולד, אי אפשר לראות אותו בעיניים ככה. והוא כבר יש לו מערכת מחשוב אדירה, מופלאה, עם משוב חוזר, עם הפעלה סלקטיבית של ליצור ולייצר יותר כדוריות דם, לכוון, אתה יודע מה, יש בעיות יותר טוב לקצות הגוף לידיים, לרגליים מגיע פחות, ללב למוח יותר, הכל בתוך אותו הובה קטנטן שאף אחד לא רואה אותו, ואף אחד לא מפעיל אותו ואין לו שום מוניטורים. עכשיו מגיעה הבעיה. כשהוא יוצא החוצה, אותן ריאות קטנות, קטנות, לא פעלו אף פעם. כל מכונית היא צריכה הרצה. צריכה מאמץ ראשוני, נכון? זוכרים, תלך עם מכונית. בשעת הלידה ניפוחן של הריאות הזהירות מצריך חמצן בשיעור גדול פי 10 מן הנדרש לשימה בוגרת תקינה. צריך בום! בום! לחץ אדיר שהריאות התחילו לעבוד. קומפרסיה פי 10. אתם יודעים מה הבעיה? הריאות יכולות להתפוצץ. מישהו יודע מה זה צלילה במים? כשבן אדם יורד מהר מדי, או עולה מהר מדי, מבין את ההפרשים בלחץ, והם לא פי 10. הם לא פי 10. הם שינויים קטנים בלחץ. ואדם יכול להיגמר בקליק. כאן זה לחץ פי 10 מאדם רגיל.
רגיל, חזק, גדול. וכאן זה יצור קטנטן. אם לא יהיה לחת פי עשר, זה לא פתח. אומר דוקטור לפר, ריאותיו של הילוד יכולות לעמוד באתגר הזה בזכות חומר ציפוי קימי שמופיע בריאות לקראת סוף ההיריון. פריסתו על הריאות מתחילה לפי צו הבורא עם התחלת תהליך הלידה. מתי שמתחילים הצירים? וגם הצירים מופעלים על ידי הורמון. הורמון, אוקסיטוצין, שמפעיל את הצירים. אותו הורמון נותן גם פקודה לעשות ציפוי. כמו, למשל, לפנימית של הגלגל יש צמיג. למה יש צמיג? שומר עליו מתפוצצות. לכדורגל יש מעטפת ששומר על הפנימית מלחץ. אם לא היה מתפוצץ הכדור. כלומר, הציפוי הקימי הזה, הוא שומר על הריאה מפיצוץ. מאיפה בא החומר הזה? הוא הגיע עכשיו. הגוף מייצר עכשיו איזה ציפוי שהוא שומר את הריאה מפיצוץ. אם האדם היה יכול לייצר את זה בשלבי צלילה בים, לפי תזמון שלו, היינו פותרים את הבעיה. אם הוא היה יכול לתת פקודה לגוף לייצר שוב את החומר ההוא, עוד נפתרות הרבה בעיות, הוא לא יכול. וכאן תשימו לב טוב, חוכמת הבורא נותנת עכשיו שההורמון הזה שמכין את הרקע לצאת, הוא גם דואג לנחיתה רכה. פלא הבריאה הוא שהתינוק המתחיל לנשום בעזרת הריאות שוב אינו צריך את מערכת לאדם העוברית. אתם יכולים לשאול אותי, ומה קורה עם תינוק שנולד לפני הזמן? אחד נולד חודש שמיני, שביעי, בכל מיני סיבות. לפעמים קוראים לזה ירידת מים, לפעמים זה מחלה, לפעמים זה תאונה. נולד לפני הזמן. בהפתעה, בלי צירים, ניתוח קיסרי. על פי מה שאנחנו מסבירים, הוא צריך למות. כי הריאות שלו לא יכול לעבור לחץ. ודוקטור לפר, זה נכון. בעבר הילדים האלה מתו. היום, אם ידוע מראש הלידה צפויה מוקדמת, מקבלת האם סטרואידים המאפשרים לריאותיו של העובר לגדול ולהפשיל ולקבל את הציפוי הכימי. לולא החומר הזה לא היה ביכולתה של הריאה להיפתח שוב לאחר השאיפה הראשונה. אנחנו, בעזרת הרפואה המתקדמת, מצליחים לחכות את התהליכים הטבעיים וליצור את האשליה שעומדת להיות לידה אמיתית. אבל פעם בעבר, תמותת התינוקות הייתה מאוד מאוד גבוהה. דבר נוסף, הקדוש ברוך הוא דאג להספקה של חומר המשמן, המגמיש את הריאות, ומאפשר להם לפעול. כולנו יודעים שדבר שפועל, לא חשוב מכונית, מכונה, היא צריכה שימון. נכון? אפילו מכונת תפירה, יש לה נקודות ששמים שמן, נכון? מכונית, אופנוע, כי חומר בחומר מתחכך. נהרס. מה קורה עם הגוף? הריאה כל הזמן עובדת. תפתחת נסגרת, תפתחת נסגרת בלי סוף, בלי סוף. כן, בכל מקומות החיבור, רבותיי, של האדם, ביד, בכף היד, ברגל, באצבעות, הבורא יתברך ברא נקודות מסוימות שיש שימון לכל ציר שמסתובב. גם לריאה יש חומר מיוחד שמשמן אותה. אם לא, היא לא הייתה יכולה להיפתח ולהיסגר בצורה אלסטית. הייתה נתקעת, הייתה נשחקת. האיברים שלנו מחולקים לשניים. יש איברים רצוניים ולא רצוניים. היד היא איבר רצוני, אני מזיז אותו. היא לא זזה לבד אף פעם היד, אף פעם. טוב, אתם יכולים להגיד לי שבידיו ישן או מתגרד בלי לדעת. יש איברים שפועלים בצורה בלתי רצונית, בוא נגיד הלב.
הוא מגביר את הפעילות, מקטין את הפעילות, לפי האנרגיה הנדרשת. אבל אני לא יכול לשלוט עליו, אני לא. יוגים, פקירים, יודעים לשלוט גם על קצב הלב. זאת אוטומציה מלאה. מה עם הריאות? זה משהו באמצע. זה העבר היחיד שהוא גם וגם. הוא פועל 99% של הזמן לא רצוני, אוטומציה. אף אחד מאיתנו לא חושב לנשום, לא לנשום, לא שוער, לא שולוער. והרי המגבירה ומקטינה את הקצב שלה לפי הצרכים. כשאדם יושן, קצב הנשימה יורד. כשאדם רץ, כשאדם מתאמץ, קצב הנשימה עולה, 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 הוא צריך הרבה הרבה חמצן, הרבה הרבה דלק. אבל עכשיו אני יכול להחליט סתם, נשם עמוק, עכשיו אני יכול להחליט לא נשם, יכול לעצור את הנשימה אפילו כמעט לדקה, אולי קצת יותר. זאת אומרת, זה עבר דו תכליתי. דו תכליתי, למה? פשוט מאוד. אם לא הייתי יכול לעצור אותו, לא הייתי יכול לטבול במקווה אף פעם. לא הייתי יכול לצלול במים. אם זה היה ממשיך לנשום כמו באדם רגיל, היית נחנק. אם לא היית יכול להפעיל אותה ברצונך, אז שאתה עייף. שמתם לב שאדם עייף, נרדם, הוא מפהק. נכון? למה? חסר לו חמצן. עכשיו, אם אני עייף ואני רוצה לשמור על ערנות, מה אני צריך לעשות? בצורה מלאכותית לנשום. נשימות עמוקות, אני אחזיק את הבערה, את החמצן. כלומר, ניתן לי אמצעי להתגבר על העיפות על ידי הפעלה מכוונת של הריח. האם בכל המקומות בעולם אותו כמות חמצן? לא. בערים הגבוהים פחות חמצן. יש ערים בעולם שבגובה 2 קילומטר, להרבה אנשים קשה לחיות שם. אחרים מתרגלים. מה עם ערים? באברסט, 5, 6, 7, 8 קילומטר. קשה מאוד. מטפס ערים צריך לחכות. מה קורה אז? כשהגוף מרגיש שאין לו מספיק דם, שאין לו מספיק חמצן, הוא מגדיל את כריות הדם, אדומות. הוא מייצר מיד יותר יותר כדוריות אדומות, כדי שיגיע לו יותר חמצן. שימו לב איזה ויסות אדיר. לכן מי שמטפס על האברסט, הוא לא גר שם, אלה שגרים שם זה אצלהם ככה. הוא צריך לחכות שבועיים. היו כאן חבר'ה שטיפסו להרים שם. קילומטר ראשון, שני, זה הולך, אחר כך הוא חייב לשבת על ההר שבועיים, הגוף שלו יסתגל, מה קורה אז? הוא מתחיל לייצר יותר כדוריות, אז הוא יוכל להמשיך לטפס. העובר יושב בבטן, נחזור אליו, שם אנחנו אוחזים, זה הכל הדרך אגב. הוא לא שותה ולא אוכל. אבל מה קורה שהוא יוצא? הוא עלול לבלוע אז מים. פתאום, עד עכשיו הוא לא בלע כלום. אם הוא יבלע מהמים האלה שבשליה, זה מאוד יזיק להיכנס בריאות. לכן כשהעובר נולד, מיד נותן לו מיילדת מכות על הגב, שיפלוט קצת הרטיבות, קצת הנושאים של הפה שלו. נחזור רגע לתא. אותו תא קטן שהוא האדם, אותו תא קטן שאנחנו מורכבים ממנו. רבותיי, אין בעולם עד היום בית חרושת כל כך גדול, כל כך מורכב. כל כך גדול, כל כך מורכב. פרופסור הרצברג מאוניברסיטת תל אביב כתב על זה ספרון. והוא אומר, עולם שלם נמצא הן בתוך הגרעין של התא והן בחלל שבינו לבין העטיפה. זהו עולם שלם גם במובן שהוא מספק את הצרכים של עצמו. מה אני מתכוון לומר? בתוך התא הקטן הזה, רבותיי, יש גנרטורים. מה זה גנרטור? זה ספק אנרגיה. ספק הזה לגנרטור קוראים בשפה המקצועית מיטוכונדריה.
כי בלי אנרגיה אין קיום. אתה הקטן הזה צריך לפרנס את עצמו. הוא צריך לייצר עצמו. בתוך התא הזה יש אמצעי תובלה, יש כבישים, יש מכוניות כביכול, שמובילים מצד אחד לתא של התא השני, מאלף לבית. בתא הזה אסור שתהיה הפסקת זרם. אותה מיטוכונדריה, אותו גנרטור חייב עוד נונסטופ. אם תהיה הפסקת זרם, מת. אין שביטות. הכל ברמה של מיני, מיני, מיני. למעשה זה נמצא בכל תא, גם של צומח. אבל לצומח יש יתרון על החי. היינו חושבים שהחי יותר מתקדם, יותר פותח. אבולוציה, דאבולוציה. התא, הצומח, יש לו עברונים שיכולים לקחת את האור של השמש לאנרגיה. קוראים זה קלורופלסטים. קולטים את קרני אור השמש באורך גל מסוים, הופכים אותו לאנרגיה. אילו גם לנו היו קלורופלסטים, היינו קצת יותר ירוקים, אך לא היינו צריכים בנזין, והרבה בעיות אנרגיה היו נעלמות. רבותיי, אחת הבעיות של הגוף זה אנרגיה. לא היינו צריכים לאכול, אתם יודעים? אם היו לנו קולטים מהשמש, כמו דוד שמש, כמו צמח, תראו איזה כיף היה. לא צריכים בכלל לאכול. אתה לא אנרגיה סלולרית. אתה יכול לשמור אותה מהיום ללילה, כמו היום. דוד שמש. כלומר, עולם החי הוא ירד דרגה, הוא לא עלה, במובן הזה. לכן כל תא צריך עכשיו גנרטור, מיטוכונדריה. צריך לייצר לעצמו כל תא. כל מה שדיברנו מקודם על הריאות ועל החמצן, זה פשוט להביא לו דלק. דלק לבעירה פנימית. אילו היו לו את הכוחות שיש לצומח, הוא לא צריך לא את כל זה ולא את כל זה. עכשיו, התהליך של הגוף, של התאים, זה נושא אחר, ארוך, לא ניכנס, הוא יצירת חלבונים. מסוימים ומוגדרים מתוך כל החומרים שמגיעים לתא. וכל תא מייצר משהו אחר, כמו בית חרושת. זה מייצר מרגרינה, זה מייצר נקניק, זה מייצר שמן, זה מייצר גבינה. התא של השרירים מייצר משהו אחד, התא של המוח מייצר משהו אחד, כל מקום בתחרושת אחרת. מי זה יצרן? יש ישות כזאת בתוכו, שנקראת ריבוזום. היא מייצרת חלבונים, וכל אחד יודע לייצר משהו אחר. ושתבינו על איזה גדלים, על איזה גדלים אנחנו מדברים. הריבוזום הזה, מה הגודל שלו? 150 עד 200 אנגסטרום. מה זה אנגסטרום? חלק של 100 מיליון של סנטימטר. תקחו מילימטר, נראה. תקחו מילימטר, תחלקו אותו ל-10 מיליון, כן? אתם מבינים מה זה? לכן אמרתי להם, חוץ שערה זה גדול, גדול מאוד. אני לא מבין את זה, מה אני אגיד לכם? אני לא מבין מה זה לחלק מילימטר ל-10 מיליון. מה אני אגיד? אני לא מבין. לא ככה זה. עכשיו הריבוזום הזה, אל תחשבו הוא ככה. הוא עצמו מורכב משניים. אז כבר תרדו לא עוד פחות. השניים הזה מחולק עוד פעם לשניים.
נבינו באיזה גדלים אנחנו מדברים כאן. עכשיו, כשדיברנו על ה-DNA, על החומר התורשתי, שיש עליו את הגנים, הגנים כתובים, קוראים לזה באותיות, כביכול. האותיות פירושו תרכובות מסוימות, מבנים מסוימים של אותם מולקולות, של אותם חומרים. בערך 3 מיליארד אותיות אצל בן אדם. ואותו יצור כביכול, אותה ישות, אותו יצור, הוא צריך לקרוא את זה. ככה משתמשים בשפה משל ונמשל. מה ההבדל בין אות לאות? המרחק בין אות לאות. 3 אנגסטרום. וכבר אתם זוכרים. אנגסטרום זה 1/10 מיליון של מילימטר. נו. אז יכול מישהו להגיד שזה מקרה? ולמרות זאת. מה אתם חושבים? כל פעם, כל 2 דקות הוא יכתוב האדון הזה, שהטבע מצא דרך לבלום, הטבע המציא. הטבע מצא, הטבע המציא. מה זה חיידק? חיידק זה יצור כזה, שנכנס לגוף, ומייצר כאלה דברים רעלים, שמזיקים לגוף, זה כל המחלות. מה עושה הגוף? הולך לגדול. זה החיידקים הלבנים, כמו שדיברנו, הכדוריות הלבנות, שהגוף מייצר, תופס את הפולשים, ולפולשים גדולים יש לו גם שריוניות, מקרופאג', זורק אותם, הולך איתם. ראש בראש. אם הוא ניצח, נהיה בריא, הפסיד, מת. אבל יש צרה יותר גדולה. אנחנו עוזרים לגוף. איך עוזרים לו? מוצאים תרופות, כל ההיסטוריה. התרופה ששינתה את פני העולם, קוראים לה אנטיביוטיקה. זאת איזו תרופה הורגת חיידקים. נו, מצאו לו את עקב אכילס. אבל יש ייצור יותר גרוע. קוראים לו נגיף, וירוס. הוא לא מפריש רעלים. הוא יותר חכם. יותר חכם. הנגיף הזה שהוא נכנס בגוף, הוא יודע לדבר עם הגוף, והוא משכנע את הגוף שישנה את עצמו. הוא מכתיב לו פקונות גנטיות. מה שנקרא, עולה על הקשר. במלחמה, אם אתה עולה על הקשר של האויב, נכון? עלית על הרשת שלו, ואתה נותן לו פקודות זרות. אתה יכול לתת כוח שיתקוף כוח אחר, אתם יודעים? אם אתה עולה על הקשר של השני, אתה גומר אותו. מכתיב לו פקודות שונות. או כמו שעושים היום, לכן קוראים לזה וירוס. מחשבים, שמעתם במחשבים וירוס? למה קוראים לזה וירוס? מה לזה ולווירוס? למה קוראים וירוס מחשבים? זה וירוס? איזה וירוס? זה לא וירוס בכלל. כי בן אדם משחק אותה כמו וירוס. אני עולה על המחשב של השני, ונותן לו פקודות, תמחוק את עצמך, תעשה ככה, תעשה ככה. אני לא עושה הווירוס. הוא יש לו את אותה שפה. קוראים לזה RNA, כמו אתה. והוא נותן לו שפה שאתה עכשיו תתחיל לייצר וירוסים. תתחיל לשכפל אותי. הוא לא צריך לשכפל את עצמו. חיידק בא אחד, נהיה 2, נהיה 4, נהיה 100, נהיה... בום. גדודים. מה זה המוגלה? זה כדוריות לבנות שמתו במילוי תפקידם. בית כברות. דברות גדול. הווירוס לא. הוא הורג את הבן אדם מפנים. הכל הבן אדם מתחיל להיות וירוס כביכול. הוא מדבר, הוא אומר לו, עכשיו אתה תעשה, במקום שתעשה תא שלך, תעשה שלי. לכן אי אפשר לתת גם אנטיביוטיקה. נגד וירוסים לא עוזר אנטיביוטיקה. הוא לא ישות, הוא אתה. נו, עד למה לא מתים כל האנשים? אם הווירוס היה מצליח, בכל הבן אדם נגמר בצ'יק. הם מבינים מה? הגוף מפסיק לעשות עוד שריר ועוד עצם ועוד עושה וירוסים. הוא שיבש לו את השכל, אתה.
תקשיבו עכשיו מה, מה אומר בן אדם. ככה הוא כותב. ולא הוא, כולם. תיאורטית יכולה המחלה להתפשט עד אינסוף, אלא שהטבע מצא דרך לבלום תהליך זה, הטבע. באמצעות חומר הקרוי אינטרפרפון. אתם שומעים אינטרפרפון, מה עושה זה? תקשיבו. הנוצר על ידי תאים נגועים, פתאום התאים מתחילים לייצר חומר המעניק הגנה בפני נגיפים. כלומר, אם הנגיף עוד לא הרג את הבן אדם, חומר זה תהליך חיסוני שנוצר בתוך המחלה, היא עוררה את תגובת הגוף, יצירת החומר הזה, אינטרפרון, שגורם שהווירוסים לא יוכלו יותר לתקוף את התאים. אנטיביוטיקה לא יכולה. כלומר, נגד וירוס רק הגוף יכול להתגונן. ואחרי זמן מסוים, פתאום הגוף לא יודע איפה, לא יודעים איפה, קוראים לזה מערכת החיסונית, תופס את עצמו, כמו שאנחנו במלחמת יום כיפור, שאנחנו מאוד נגמרים, ומתחילים ליצור קווי הגנה. החומר הזה, פתאום הוא עושה הזעקה. לכן הבעיה עם שפעת, שפעת זה וירוס. רק יש יותר מ-200 סוגים וירוסים. אתה מקיבלת שפעת, אתה מחוסן מבטא מין, אבל שנה הבאה במין אחר. נו, אז תגידו לי אתם לבד. יכולים להגיד, הגוף המציא, הטבע מצא דרך לבלום, הטבע מצא דרך לבלום. מתי הוא מצא את הדרך הזאת? הרי הראשון היה צריך למות. בוא נגיד היה ייצור, לא חושב שתקרא לו קוף, חמור, סוס, בן אדם, פתאום בא לו הווירוס, לא יודע מאיפה הוא בא לו, אז הוא הרג אותו. הוא הרג אותו, לא יכול למצוא, לא יכול להיות גם תהליך אבולוציוני. ולמרות זה בן אדם יכול להגיד את זה. נו. הלוא כשאנחנו מתבוננים עכשיו על כל פרט ופרט, ואני נתתי לכם רק ממש מעט מעט מזהיר. מעט מזהיר. על כל חלקיק וחלקיק של התהליכים הראשונים, העובריים, שכל אחד מהם נחוץ וחיוני לקיום של האדם, לא ללוקסוס שלו, לקיום שלו. אם אתה לא יודע לעצר, מתי לשכפל את עצמו, ועד היום לא יודעים למה הוא יודע לעצור את עצמו, זאת שאלה מאוד מאוד גדולה. בואו אתן לכם לדוגמה. יש לי אוזניים באותו גודל. איך האוזן הזאת ידע לגדול בצורה של האוזן הזאת? ולא זו בלבד, אם תסתכלו טוב, כמעט הכל בן אדם יש קצת צורה אחרת באוזניים. וזה. איך היד הזאת זהה לזאת? הסימטריה קוראים לזה. בתחילת הבריאה, הלב הוא באמצע של כל עובר. שואל פרופסור ליבוביץ' שהתעמק בזה הרבה, הוא היה רופא, פיזיקאי, פילוסוף. קוראים לזה מורפולוגיה. למה כמעט אצל כל בני אדם בשלב סופי הלב זה השמאלה? למה הוא לא נשאר באמצע? או ברמה סטטיסטית חלק ימינה, חלק שמאלה. רק אצל בודדים, בודדים. קורה. מי נתן את הפקודה? מי נתן את הפקודה? כמו שאלת השאלות בנקודה הראשונה. מי נתן את הפקודה לתא מסוים להפך לעצב? אתה לא יכול להגיד שזה המוח, כי המוח עוד לא היה. היו לנו בהתחלה 8 תאים שווים. מי נתן פקודה לתא התשיעי, אתה תהיה עכשיו עצב? ולתא מספר 598, אתה תהיה כלי דם. כשכל התאים שווים זה לזה. בנקודת האמונה, ובכן זאת בעיה שלא נפטרה עד היום, שתדעו לכם. מורפולוגיה. ברמה של אמונה אין לי בעיה, כי האמת היא זאת, אמרו חז"ל, איך נוצר אדם? מה קודם למה? המהלך הממונה על הטיפה, הבורא יתברך מחליט להוריד נשמה.
הנשמה קודמת לתא הראשון. אם יש נשמה של זכר או של נקבה, זה יקבע אם עכשיו יהיה זכר או נקבה. והמלאך אמונה לטיפה אומר, זה יהיה גבוה, זה יהיה נמוך, זה יהיה שמן, זה יהיה רזה, זה חם טיפש. כלומר, יש כבר מנהל. כמו שיש בן אדם מזמין בגד אצל החיית. הוא אומר, תעשה לי בגד שחור, בגד חום, בגד לבן, שתי כפתורים, שלוש כפתורים, כך. יש מזמין. אז יש מפקח על הבנייה. איך הבניין בנו יפה וישר, וזה עם שיש, זה עם קרמיקה, זה איך? יש מהנדס, יש אדריכל. הוא בא ואומר למנהל עבודה, אדוני, זה לא בסדר, תעשה ככה. כאן תעשה חום, כאן לבן, כאן צהוב, יש. הרגע שאתה יודע ומבין שיש נשמה, כל אותם שאלות נפתרות. אבל אם לא, הם לא יגיעו לפתרון אף פעם. יש מנהל לפרויקט. כי בא לפרויקט זאת הנשמה. כי היא קדמה. זה כתוב כמו גמרא. מהרגע הראשון היא קדמה. ומהיום 41, כשהמוח כבר פעיל, יש לה כבר קשר יותר עדוק. והקשר ילך ויגדל. ילך ויגדל. ולכן בהמשך, העובר לומד בתוך הבטן. העובר בתוך הבטן מקיים חיים שלמים. שלמים. גם אינטלקטואלים. הוא שומע, הוא רואה, הוא לומד, הוא חווה. אומר חובת הלבבות, ועכשיו חשוב בחסד הבורא שמכין לו את קרב אמו להריסה מוצעת בתחילת הווייתו, כדי שמקום שמור כמו במבצע חדש, מקום שלא משיג אותו יד אדם או בעל חיים מזיק, לא מגיע לו קום ולא חור. יש לו בידוד מוחלט כמה עטיפות לעובר, בחמסין לא חם לו, בקור לא קר לו, או עטופים מים. למה? זה בלימה ממכות. גם אם האישה קופצת, גם אם האישה נופלת, הוא לא נחבל. הוא נמצא בכמה שכבות של בידודים. הינו מוקף במגן חזק ומחסה מבוצר. מצויד במכון מוכן. כלומר, הוא בר, הוא שם בכוונה במקום מאוד חזק. יתר על כן, רבותיי, דבר מדהים, העובר צריך סידן, דוגמה, הרבה הרבה סידן לבניית השלד, העצמות. אם האישה תאכל אוכל שיש בה הרבה סידן, יהיה ילד חזק עם עצמות טובות, עם שיניים טובות. מה יקרה אם לא? אם היא לא אוכלת מספיק אוכל שמכיל סידן, אתם יודעים מה קורה? הגוף מוציא את הסידן מעצמות של האישה, מהשיניים של האישה, ונותן לעובר. ולאישה יתחילו לנשור השיניים. אם היא לא רוצה לאכול סידן, זה על חשבונה. לא חשוב אם היא לא רוצה כי אין לה, כי יש שואה, כי יש מלחמה, או כי היא סתם בדיאטה. ככה בורא יתברך ברא. שלעובר זכות קדימה. האישה חייבת לאכול אוכל עשיר בסידן, לא רק לטובת העובר, בראש וראשונה לטובתה שלה. כלומר, הקדוש ברוך הוא מנגנונים מיוחדים, מיוחדים לעובר. והוא הולך וגדל עד שכוחו מתחזק, והוא נעשה מסוגל לתנועה ולזוז. הוא מגיע בלי הגיעה ובלי עמל אל מזונו, שרוכן לו במקום אשר לא יוכל אדם להגישו בשום אופן. אחר כך הוא יוצא מקרב אמו דרך מעבר צר, בלי שישתמש בכל תחבולה שהיא לקן לנציאתו. ובלי כל פעולה. העובר עושה משהו כדי לצאת, הוא לא יכול לצאת. אז דיברנו, שמגיע הזמן של הצירים, הקדוש ברוך הוא אמרו חז"ל דלתות, הגוף מזרים את אותו הורמון, אוקסיטוצין,
ומתחיל מה שנקרא פתיחה. דלתיים. הלוא זה פלא פלאות. פלא פלאות. תראו אצל בהמה, חיה ובהמה, איך העובר מונח? הבטן שלה היא ישרה, נכון? העובר מונח על, איך אומרים, בטון. על בטן עם צלעות חזקה בתשתית. זה לא מצריך את, את החיה ואת הבהמה לשום מאמץ. אצל האדם, בגלל שהוא הייצור היחיד שהולך זקוף, גם קוף הולך משופע. האדם הוא היצור היחיד שהולך זקוף בגלל שהוא צלם אלוקים. ולכן המוח צריך להיות מלא הכל. זה נושא אחר. אז נוצר מצב שהעובר לוחץ על הפתח. אז הצריך חוכמתו יתברך להוסיף לאישה שני איברים שאין לגבר. קוראים לזה דלתיים. שרירים מאוד חזקים סגורים שתופסים את הלחץ. זה לא פשוט רבותיי. להחזיק 3-4 ולפעמים אפילו 5 קילו. תוסיפו עוד את המים מסביב ואת השליה. זה כובד עצום. ללכת, לקפוץ, לרוץ. אישה שזה לקוי אצלה, זה נקרא שמירת הריון. צריכה לשכב כל הזמן, אתם יודעים מה זה. ומה לא צריכה את זה? כי הלחץ הוא ישר. אז הקדוש ברוך הוא יצר לאדם דלת סגורה, סגורה, רב בריח. שלא יפול החוצה. בסדר. אז זה הופך להיות בעיה שהוא צריך להיוולט. אם יוצרו לו דלת מפלדה שתופסת אותו, צריך עכשיו מנוע אדיר להזיז אותה. דלת מקש היא חלשה. היא לא סוחבת לחץ, אבל קל להזיז אותה, קליק. דלת פלדה, אף גנב לא יפתח אותה, אבל צריך מנוע אדיר לפתוח אותה. זה הדלתיים. צריכים כוחות אדירים להתחיל פתיחה, פתיחה, להזיז כל הגוף. זה אומר, חובת הלוות, מי פתח לך את הדלת? אכלת לצאת? אם לא נפתחתם, יודעים מה זה? מוות. היום יש מה שקוראים, אם מספיקים להגיע בזמן, ניתוח קיסרי. זה דבר חדש. 1,500 שנה לא ידעו מניתוח קיסרי. בזמן הגמרא ידעו מזה. חז"ל הקדושים ידעו מזה. אבל 1,500 שנה הרפואה לא ידעה מזה. היו מתים. קראו לזה מקשה ללד. אישה שהתקשתה ללד, פירושו הצירים לא נפתחים, העובר הגיע זמנו לצאת, והגיע לזמנו לצאת, דיברנו, הפסיק מה שצריך לעבוד בפנים, האמת. וברוב המקרים גם המית את האימא. או אחד משניהם ימות וכדומה. קשה. והנה, אבל אתה חי, איתך אני מדבר עם יחובת לו, אתה חי, אתה יצאת, הוציא אותך, מי יוציא אותך? מי פתח את הדלתות אם לא הקדוש ברוך הוא? האדם חושב שהוא צריך להודות לקדוש ברוך הוא על זה שהוא עכשיו חי וקם ונושם והולך ואוכל ומדבר. אמר דוד המלך, עדי, אני מתחיל להודות לך על תקופה הרבה הרבה יותר ראשונה, מזמן שהייתי איתה אחד. שאם לא היית שומר על התפקוד המתאים של התפתחות אותה הראשון, לא הייתי קיים, או חס ושלום, פגוע. אם לא היית נותן לי לצאת החוצה, גם לא הייתי קיים. לכן כשאדם ייקח כל פרט מאותם פרטים, הוא ירד איפה חסד השם. מי יוציא אותך? הבורא חנון ורחום שרחם על כל בריאותיו. שאמר השם לאיוב, וידעת את לדת יעלה סעלה, חולל הילות תשמור, תספור ירחים תמלנה ודעת הקלטתה. איך יולדות החיות? אין להם אפילו יולדת, אין להם מיילדת. מגיע אדמן ויולדת. איך? יכול בידע להגיד מקרה? כל חיה, כל ציפור, כל דג, כל חרק,
יש לו תנאים אחרים איך הוא יולד. תנאים אחרים לקיום של העובר. אילופין ומלא שירה קיים, ולשוננו רינה כאמון גרב, לא יכולים לספר את כל מה שיש לאדם בדרכי ההיווצרות. ורמזתי לכם רק, ממש רמז. כי כל השאר הדברים זה כבר מושגים מקצועיים. מקצועיים ממש, על מה זה תא. שעוד לומדים ולומדים. אבל אנחנו מסתכלים. ואנחנו רואים. אתם יודעים מה זה עין אחת שאנחנו מסתכלים עכשיו? שוב רק ברמז. שידע האדם מה התפתח את לו שם בתוכו. מה התפתח? בעין. בגב העין יש 127 מיליון תאים שקולטים את הראייה. שמעבירים אותם דרך מאות אלפים עצבים אל תוך המוח. במהירות של כמיליארד פולסים לשנייה. אתם שומעים? יותר מהפנטיום הכי חזק. זה אצל כל בן אדם. וזה ישר מופרד לצבעים ומאוחסן ב... בגיגה, בארדיסק שלנו. הארדיסקים הכי חזקים הם לא כמו מוח של בן אדם. מאוחסן. ואדם זוכר עשרות שנים. הוא זוכר. הבן אדם הזה, הבן אדם הזה, הבן אדם הוא זוכר. והוא רואה. והוא מזהה. עין אחת. העין מחוברת למוח ביותר ממיליון סיבים של עצב. מיליון חוטים, אתם מבינים מה זה? עין של בן אדם. אז יכול להיות דבר כזה מקרה? נו, ואני אראה לכם עכשיו. בן אדם כתב בספר באנציקלופדיה. לא שיש לו הוכחות, לא מאובנים, לא כלום, לא שום סיבה להגיד את זה. סתם. הוא כותב, אני חושב, אני משער, שההתפתחות של העין של בן אדם זה היה 1,500 מיליון שנה. ככה הוא יחליט, 1,500. והוא מראה ציורים. אחרי 100 מיליון נהיה ככה, אחרי 100 מיליון נהיה ככה, אחרי 100 מיליון ככה, ועכשיו הגיע. 1-0, זה העין הגמורה. ולא שהוא צריך לפתור בעיות כי הוא מצא מאובן כזה או ככה כזו, כלום. כי מה בוא, יכול להיות שבבת אחד ניתה אוזן עין כזאת, איך, באמת? הרי שהבוחי התברך עשה את זה, הוא לא רוצה להגיד, זה הוא שרב להגיד. נו, זה יופי, אז איך נהיה בבת אחד, בטח לא יכול להיות כזה מורכב. בסדר, לא יכול להיות. אז איך נהיה אחרי מיליון שנה, אחרי 1,000 מיליון שנה, איך? ואילו הספיק לי הזמן, הייתי מראה לכם שכל שלב הוא לא יכול להיות בלי שלב אחר. וזה לא סתם העין, דיברנו על שימון. אתם שמעתם פעם וישרים בלי מים? לפעמים נגמר לבן אדם המים במכונית. שמעתם איך הווישר עובד, המגב, התחיל לחרוק, שורט את השמשה, שפשף את עצמו. תגידו לי, רותם, הווישרים שלנו, לכל העין יש וישרים, אתם רואים, אגבים, אפפים קוראים לזה. הם כבר הלכו הלוך וחזור ויורדים מאות אלפים פעמים. איפה המים שלהם? בטח. יש להם דמעות, המים, יש כאן שקית למטה עם מים. יש שקית עם מים, שקית הדמעות. לפעמים ילד נולד עם שקית סתומה, צריכים לעשות לו ניתוח, לפתוח לו את החור. אבל זה לא מים פשוטים. זה מים עם שמנים מיוחדים. זה לא מים פשוטים. זה מים עם שמנים מיוחדים שעושים שימון
שהפף יכול להסתובב והעין יכולה להסתובב ואני לא חזור לכל הכיוונים בלי חריקות. והמים האלה תופסים כל לכלוך, כל אבק. שמתם לב פעמים בצד, בוקר קם בצד, יש לו משהו, נכון? זה הלכלוך. ואם יש רוח, יש שערה, יש אבק, יש שער שמגן לעין. ועל זה יש עוד גבות. בג'וק, ביתוש, בברחש, עוצר אותו. שום דבר לא במקרה. למה יש לי באדם אפפים? לעצור. ויש קו הגנה נוסף. גבות, בשמה יש גבות? אדם מזיע, מזיע הרבה. אז זה היה זה לא טוב. אם נכנס לכם פעם זה עליי, נרגשתם מאוד לא טוב. הגבה. זה מחזף. היא יוצרת את הזיעה, מורידה אותה לכאן, כמו מחזף. לדדים שלא יקדש בעיניים. אתם רואים איפה שאין עין, אתם רואים באמצע אין גבה? למה בגב? לפעמים יש לי בעיה, כמעט אף אחד אין, למה? כי זה לא מול עין. אין שום בעיה שהזיעה תנזל עליו ותראית ככה, לא מזיק לאף אחד. אז כאן למה שלא ישיר את הזיעה, ילך על האף, נזל לבטה, למה לא? אז אם זה לא מול עין, אז אתם מבינים עכשיו שהגבה היא נועדה לשרת, להיות מרזב, להוריד לכאן, לכאן, תזה שלו, כאן זה בעין. נו, אז יכול להיות להגיד שכל זה מקרה? הלו, איש בער לא ידע. אוכסיל לא הבין את זאת. ויצר לכל העין תושבת. מה זה? אני הייתי ילד, מישהו זרק על הילד אחד, זרק על העבד, גדולה. ולמזלי הייתה גדולה. אז היא פצעה לי את כל העצמות מסביב, את האף, את הגבה. ובגלל שהיא הייתה גדולה, כדי יוכל שמר עליי שלא פגע בעין. היא הייתה קטנה, אחד ושאר יחס פנים, אוי ובוי, ואני עיוור. אז זה מקרה, שימו לב טוב. היא עבר כל כך חשוב, אז היא בבונקר. אתם רואים? יש לה בונקר. אצל עברים חזקים, עצמות. היא מוגנת. היא עבר כל כך חשוב, עם כל כך הרבה חוטים למוח, לכן היא ליד המוח. למה העין לא בסוף היד? יכלה להיות גם כאן, נכון? למה לא? כדי לקצר סגן נועה, תבואו לכם שמיליון חוטים צריכים לעבור מכאן למוח. זמן תגובה היה הרבה יותר ארוך. והיה קשה לגן על זה. כאן גם המערכת הזאת מוגנת בכספת. כמה שעבר הוא יותר חשוב הוא מוגן יותר. לידן הגנה, חופשית. הלב והמוח הם שני העברים המרכזיים. לכן הלב מוגן בחזה התורה עם עצמות מכל הצדדים. כספת. המוח עוד יותר חשוב. הוא מוגן כולו בעצמות. כולו. זאת לא עצם אחת, אלא עצמות תפורות. עצמות הגולגולת, תפורות. ושאדם הוא קטן, עצמות רכות, כי המוח מתרחב ועצמות גדלות. אם העצמות לא מתרחבות, צרה צרורה. הכרתי פעם מישהו, היה צריך לעשות לילד שלו ניתוח. כי המוח הפסיק גדל והעצמות לא התרחבו. כלומר, העצם התקשתה לפני הזמן. הפוך, אם העצם לא מתקשה, גם צרה. לתינוק זה רך. אדם מבוגר זה קשה, זה אמצעי הגנה למוח. שאם האדם מקבל מכות, ומי לא קיבל מכות, מי לא נפל, המוח לא נפגע. וגם המוח עטוף עם נוזל, עם מים.
לשמור עליו בטלטלות, מחוותות. הוא צף בתוך מים. ויש לו קרום ועוד קרום על גביו. נו, אז יכול מישהו לחשוב, רבותיי, שזה מקרה? אלא רואים שהכל מתוכנן. חושב שנעצור הפעם, בעזרת השם, נמשיך.